מה עושים? מה זה, בוא באטל רויאל? אנחנו רוצים באטל או רנק? טוב, בוא נעשה אחד באטל. מה? יש לך טיקים? כן. אז אתה אוטיסט? די נתן, זה לא מצחיק. לא באמת. אני לא אוטיסט. נתן הוא לא אוטיסט, למה אתה מקלל אותו? אני קצת יותר גרוע. מה אתה? אני גלב. אתה יודע מה זה גלב? גלב? מה גלב? זאת אומרת שהפכתי לקרח. אז אתה חולה סרטן כאילו? עכשיו כן, בגלל גלב. גלב חולה סרטן? נראה לי. אבל הוא עולה בצד. תראה, הוא אפס יער. הוא חולה סרטן של טמטום. לא שיער, הרייף פה גריק. כמה אתה אוכל שם? מה, רק לקחתי כפית? איזה כפית, עדיין אתה לא אספו. כפית קטנה כזאת בשבילך. לא נתן לנו אוכל מלא. די, אם נוחתים פה, אני אוהב להם. רגע, לא. 1, 2. זהו, אני יכול לראות על מי שאני רוצה. אוי, לא. צ'ינקס. עכשיו מתת על התחלה. נו, כסר שניים! הרגתי אחד ואז באו עוד... לא. היה אין לי נשק. כן, גם עליי היה 3 ואין לי נשק. אין לי נשק והיו עלי 3. תקשיבו מה הם עשו. נראה לי אמרו שניתנו לאיזשהו מהם ללכת בשביל לעשות לי כזה, לא יודע, לול כזה משהו, בשביל להרוג אותי. אז הרגתי אותו ואז בא שני, עוד שלישי ועוד רביעי. לי לא היה נשק וקפצו עליי דו. איזה שמן. שימו כזה שף שם את הכל. איך יש לו מלא? מה? איפה יש? למה כולם פה חזירים? כן, אחי, כולם פה חזירים. זה. עוד ילד. אתה כזה כייס. זה באמת באוויר. שניים? מה? יאללה, אני יוצא ללובי. מה אתה עושה אנחנו כבר בלובי.